אני בן 20, אני מחיפה, אני התנדבתי לצבא, אני כרגע נחשב חייל, אבל בזמן ההסגר אני כרגע נמצא בבית. עד גיל 5 הייתי בעיקרון בן אדם רגיל, ילד רגיל, לא ראו אצלי משהו שונה. כשסבא שלי נפטר, לקראת גיל 6, זה כאילו קרה סוג של שוק, ובו אני כאילו, פתאום המחלה התגלתה, פתאום ראו שאני לא פעיל, לא רוצה ללכת, לא רוצה לעשות הליכות ארוכות או לזוז יותר מדי. עדיין התנהגתי כמו כולם, ילד צעק כאילו קופצני וכיפי, אבל פשוט טיפה יותר עייף, טיפה שאין לו כוח יותר. לא, אף פעם לא אמרו לך, עזוב, תוותר על הטיול, ואת נגיד לא יודעת מה, זה טיול מעורבב. אני התעקשתי על הטיולים האלה, אמא שלי התעקשתי ביחד, אם זה היה טיול לפולין שיצאתי אליו, אם זה היה כל טיול שנתי שאני התעקשתי לצאת אליו, בטיול שנתי, פעם אחת, אני לא רציתי לעשות אותו, האמת, לא היה לי כוח. באיזה גיל זה היה? הוא היה מישורי, הוא לא היה עכשיו זה. אז אמרתי, זה קל גם, אבל לא רציתי. פשוט דחפו אותי, אמרו, בוא תעשה את זה איתנו, מה אכפת לך? אתה יכול. אמרתי, אין לי כוח, אני לא חייב. אמרו לי, לא, תעשה. עשיתי את זה כמו כולם, ובסוף אני מודה שעשיתי את זה, כי החוויות שהיו לי בטיול הזה היו מטורפות, הן ממש כיפיות. אני יכול להגיד שעד היום אני מודה להם. בשנים האחרונות, שנתיים האחרונות, זה כבר נהיה מצב שקשה, אז קשה, אתה לא יכול. קרו מקרים שמדי פעם אני הייתי ליד אנשים חדשים והלכתי אחרת, כי הם לא מכירים אותי, למה הוא הולך ככה, וזה הקטע, אם אני לא הולך ממש, ואם אני לא מתאמץ, אני הולך ממש עקום כאילו, פינגווין כזה, אז אני בכוונה הולך ככה, כאילו שזה יהיה טיפה נורמלי בכללי, כי זה ממש הליכה לא נורמלית. אני מיוחד כאילו, יש לי את הבעיה שלי שהיא, יש לה הרבה כאילו גדרות, כאילו אתה לא יכול לעשות את זה ולא את זה ולא את זה, מה שבן אדם אחר יכול לעשות. גם האנשים החדשים שהכרתי, הם כאילו קיבלו איתי ברמה של כאילו מתים עליי, הם אומרים לך בוא לפה ובוא לפה ובוא לפה, והם אנשים פעילים יותר, הם רוצים לעשות הרבה דברים ואתה כבר אין לך כוח. נגיד אם אני עושה משהו כמו, אם נגיד יום שישי אני יוצא למועדון, אני קם יום שבת, יום שבת אני גמור. הם רוצים לעשות משהו בשבת, והם אומרים לי, בוא תעשה את זה איתה, אנחנו רוצים אותך, אנחנו אוהבים אותך, וזה דברים מרגשים, והם לא מבינים שאתה לא יכול, ובשבילך זה מטורף, אתה לוקח את זה הכי טוב שיש. כן. ועשיתי את זה, ויצאתי איתם, ושמח על כל רגע שניצלתי. תגיד, מה הכי קשה לאדם שמתמודד עם בקר? מנטלית. מה? מנטלית זה שובר אותך. תראי, את אומרת לעצמך, אתה בן 20, אתה לוקח כדורים, אתה לוקח 10 כדורים ביום כדי להחזיק את עצמך, ועדיין קשה לך. קל מאוד ליפול, קל מאוד להיות עצוב, ואז אתה חושב על העתיד. ועכשיו גם יש לי בעיות בלב, בגלל הניוון שרירים, והבעיות בלב לא קלות, כל הזמן יש החמרה. ואת אומרת לעצמך, מה זה חיים, זה שווה לחיות, כאילו מדברים אתה מתבאס על עצמך, אתה אומר, זה לא כיף, זה רק מחמיר, ואיך אני יכול לפתח קריירה, איך אני יכול לגדל משפחה, אם אני לא יכול לעשות כאילו דברים פשוטים האלה. ואני רואה את עצמי כאילו שבעתיד בסוף יהיה הכל בסדר, ואני בן אדם מצליח עם משפחה והכל, אבל יש הרבה אנשים שלא הצליחו גם, הייתי ככה. בן אדם מאוד מאוד רדוד, שלא רצה לעשות כלום, שהתבאס, שאמר מה זה שווה לחיות, עם הדבר הזה. בגלל זה אמרתי, זה פוגע יותר מנטלית מאשר מכל דבר אחר. המוח בסופו של דבר מכריע על הכל. ברגע של עצבים, בתקופה של עצבים, בתקופה לא טובה שקיבלת, חס וחלילה, לא יודע, בשורה לא טובה על עצמך או על מישהו אחר, לחייך ולשמור על בריאות, כאילו הנפש, תפסתי משהו שחבל שלא תפסתי אותו לפני הרבה זמן. בזכותו אני יכול להגיד לך כרגע, אני במגמה שאני הולך כאילו לשפר את עצמי ולשפר את האורח חיים שלי, והכל בא מהנפש, מהלב. אם זה לא בא מהלב, אתה לא תהיה בסדר, אתה לא צריך לעשות שינוי לדעתי. זה דבר על זה, כן. כן. אני רוצה להגיד לילדים שהם חולים במחלה, שאין הרבה מאיתנו, אנחנו מיוחדים, ואני רוצה שתיקחו את המחלה הזאת, באמת למקומות הכי טובים שיש. אפשר לקחת רע ולהשאיר אותו רע, אבל להפוך רע לדבר טוב, זה כבר יכולת שאין לכל אחד. תהיו שמחים, רק לחייך, לא להפסיק לחייך ולא לוותר לעולם, למרות שזה קשה. להורים אני רוצה להגיד לכם תודה,
הכמות, אתה יודע, שאני יכול להגיד לאמא שלי, היא לא מובנת. אני מוכן לתת את החיים שלי לאמא שלי. היא עשתה הכל בשבילי. ואתם עושים עבודת קודש. אור, תודה רבה על השיתוף, תודה רבה על החשיפה, זה לא מובן מאליו. תודה רבה, מיכל. ביי.